כאן עורכת הדין והמגשרת אמסלם מירי. משרדי מתמחה בדיני משפחה, גירושין על כל מרכיביו, הסכמי ממון, ידועים בציבור וצוואות. החלטתם לסיים את הנישואים. דרך המלך, הנוחה, הזולה, הנעימה והקצרה ביותר היא הליך הגישור, שהיא דרך הידברות ותמיד מומלץ. ואם אין אפשרות להידברות, אזי עצת הזהב שלי אליכם היא לפנות לייעוץ ראשוני באופן מהיר ודיסקרטי לפני נקיטת כל פעולה, בכדי לנצח במרוץ הסמכויות ולדעת לאיזו ערכאה לפנות ושם לנהל את התיק החשוב שלך. במשרד יתפרו לך את החליפה המתאימה אך ורק למידותיך ולמקרה הספציפי שלך. לדוגמה, אישה מרוויחה פי 2 מהבעל. נתפור לחליפה המותאמת לבית הדין הרבני ולא לבית המשפט, מהטעם שבערכאה הזו של בית הדין האישה לא תצטרך לשלם לבעל פוטנציאל השתכרות עקב משכורתה הגבוהה יותר. גם אותי תוכלו למצוא באינדקס חוקרים IL.